יש גם המון לגיטימציה למד"א, כאילו בהשוואה לצה"ל, כי בחברה החרדית מד"א זה נחשב קושר, כמו שאומרים, זה סבבה להתגייס לשם. בסוף תחשוב שהוא חוזר עם מדים של מד"א הביתה. נכון. אוקיי? הוא מסתובב עם מדים של מד"א, אין שום סממן צבאי, ולהפך, אפילו המד"א זה סוג של וואסח. כן, כן. כלומר, הוא מגיע ויש דרגות. זה תורת לחימה שונה, כלומר, פה זה לא לחימה, זה יותר רפואה, אבל זה שונה מאוד מלהיות חובש צבאי. כלומר, אתה ממש לומד איך להיות חובש עורפי. כן, נכון. אז אני אספר לך קצת בעצם על איפה אני במילואים. אז בסדיר הייתי חובש קרבי בגבעתי, ובמילואים בעצם סופחתי ליחידה שקוראים לה יתם, שזה ראשי תיבות יחידת תגבור מד"א, ובגדול זאת יחידה שהיא פועלת במתכונות של חירום, כמו שהיה ב7 לאוקטובר, ואנחנו מתגברים את מד"א, כלומר אנחנו נותנים שירות לעורף, לכל תחום שקשור למלחמה. החל מכוננות לטילים, אם יש אירוע של נפילת טיל, אז אנחנו הראשונים, טיפול בפגועים, נפגעי חרדה. כל זה תחת מד"א. אנחנו תחת מד"א, אנחנו במדים של מד"א. אסור לנו לשים מדים צה"לים, למרות שאנחנו חיילים וחיילי מילואים, כי עקרונית אנחנו פחות מתורגתים על ידי האויב, ברגע שאנחנו עם מדים של מד"א. היה גם סרטונים של חיזבאללה שהראו, הנה, היה אמבולנס ולא ירינו עליו, כי אנחנו אומנים, יעני. כן. ואסור לנו גם לשאת נשק. כלומר, מי שיש אקדחים פרטיים אז הוא יכול, אבל אסור לשאת נשק, כי יש איזה חוק, כאילו, ממה שהבנתי, שלא עולים עם נשק לאמבולנס. וואלה, אוקיי. אז החל בעצם באמת מנפגעים של טילים וכאלו, עד הודעות פטירה, שהולכים בעצם ממש להודיע לחיילים, חייב תמיד אמבולנס שמתלווה לקצינת נפגעים, ובעצם העברה של פצועים ממנחתים של מסוקים לבתי חולים, מהגבול. שזה הכל בעצם תחת המילואים, הצהלים לגמרי, אבל מצד מד"א. נכון. אוקיי. אז אנחנו עם אמבולנסים יהודיים ליחידה שלנו, אסור לקרוא לנו לשום מקרה של שוטף של מד"א, כלומר... וואלה, כאילו בעצם אתם רק מתגברים מקרי פציעות ממלחמה. כן, אנחנו יהודיים למלחמה. כלומר, גם אם יש עכשיו התקף לב כלשהו באזור, יקראו לאמבולנס אחר, למרות שהאמבולנס שלנו יותר קרוב, כי אסור בעצם לקחת אותנו למשימות שהן שונות מהגדרת תפקיד של היחידה. כדי שתהיו בכוננות תמיד למקרה וקורה משהו מבחינת המלחמה. נכון. אז בעצם יוצא מצב שאתה רוב הזמן בכוננות. כשיש אירוע אתה מגיע, יש אירועים קשים, אתה הולך ואתה מתפקד ואתה בעצם מטפל את אותו אירוע, אבל בשוטף אתה הרבה בכוננות. ואיך מחליטים איפה למקם אתכם בארץ? לפי כאילו צורך? אז לפי התראות. בתחילת המלחמה זה היה פרוס לכל הארץ, דרום, מרכז, ישנים ממש בתחנות מד"א, ועכשיו זה היה יותר צפונה, ועכשיו לאור הפסקת אש, ממש בעצם סיימנו את התפקיד כרגע היחידה, ושוחררנו הביתה עד לכוננות הבאה, הוקפצנו לצורך העניין שהיה את הטילים מאיראן, וגם שהיה רק הכנה לטילים מאיראן. כשהיה את הכניסה ללבנון, אז הוקפצתם למילואים גם? כבר היינו. הייתם כבר? היינו כבר, כן. פשוט תוגבר. כן, בצפון. בצפון. היחידות, כן, בצפון, החל ממרחב כרמל, ירדן ואשר. כן. זה בעצם כל הצפון, החל מחיפה, כאילו, צפונה. אז בעצם בדרום אתם פחות נמצאים בחודשים האחרונים. יש פחות טילים. כן, מאז שהפסיקו את הטילים. כן, שהיה טילים, אז מרחב לכיש היה, שזה בעצם הדרום, היו שם המון כוחות. מרכז פחות, בטח אזור של איילון, שזה בעצם כל... מרכז הארץ. כן, מרכז הארץ. ירקון, שזה שרון. כן. וגם פתח תקווה, כל האזורים האלו. אבל כן, בעיקר העבודה הייתה באזורים בעצם שנפלו יותר טילים.
אז עכשיו נגיד חיפה והאזור הזה, כן, צפת. כן, היו שם ימים גם של נונסטופ, אזעקות, נפילות. אתם בעצם קופצים לפני שאתם יודעים יש פצועים, כאילו לפני שאתם מקבלים התראה אפילו. כן, אנחנו קופצים ברגע שאחרי בעצם יש אזעקה, אנחנו קופצים אחרי שהטיל יורט או נפל, קוראים לזה סריקת פוליגון, אנחנו בעצם... אתם לא קופצים ברגע שיש אזעקה, ברגע שיש אזעקה אתם נכנסים ל... אנחנו נכנסים, אבל אנחנו לא מחכים את 10 דקות. אוקיי. כלומר, מיד אחר כך כבר מקבלים קריאה באייפד של האמבולנס. איפה שיש נפילה. יש נפילה, והולכים ועושים סריקות. בודקים, יודעים שיש יש חישובים שיודעים איזה רדיוס פחות או יותר שהטיל אמור ליפול, אז אתה הולך, ואתה יודע גם יש אזורים שהם לא מיורטים, כי הם לא מיושבים, או אין אוכלוסייה, או שטחים של חקלאים. וגם לשם אתם הולכים? אז אנחנו הולכים לשם כדי לראות, כי בסוף זה גם מה שקרה הרבה פעמים. היו שם זוג עם כלבים שהלכו ועשו טיול, וצוות שלנו פשוט מצא אותם. וגם זה, אתה לא באמת מבין מה אתה מחפש, אתה פשוט הולך לראות, ואז הם קלטו שפתאום בכביש יש המון עלים, שזה לא היה אמור להיות, מלא ענפים, אז הם הבינו שקרה פה איזה משהו, עצרו את האמבולנס, התחילו להסתכל, ולצערנו גם גילו... מצאו את הגופות שלהם. כן, זוג עם 3 כלבים. אז בעצם מה מחפשים? מחפשים את הנקודת נפילה בעצם, זה בעיקר מה שמחפשים, נקודות נפילה. כן, בעצם לחפש נפגעים. אנחנו כאן כדי לתת בעצם מענה לעורף. אוקיי. זהו, אז זה מתקשר בעצם לעובדה בעצם אתה יושב הרבה חבר'ה, מילואימניקים, שזה בכלל מחזה מעניין. כי אתה פתאום רואה אנשים מכל, באמת, כל קצוות הארץ, כל הסוגים, כל הסגנונות, שזה מעניין. אתה פתאום יושב לכוס קפה עם נהג אוטובוס, או קברן. קברן, ישבת היה לכם קברן. כן, בחור מדהים, אבל באמת דברים אנשים שלא היית פוגש ביום יום. קצת כמו הצבא, נכון? שאתה מתגייס ואז יש לך ביחידה שלך מלא אנשים שכאילו זה המקום שאתה נפגש איתם? קצת שונה, כי ביחידה בסוף אני הייתי בגבעתי, אז זה מיינדסט שהוא יחסית זהה ברמה מסוימת לכל האנשים. כן. פה לא רק חובשים קרביים ביחידה. יש גם אנשים שעשו שיעור ב' או שלב ב', חרדים שהתגייסו, שבעצם זה חלק מהשירות הצבאי שלהם, זה חלק מהשירות של המילואים שלהם, אז אתה הרבה גם עם אנשים שכאילו לא היית רואה בחיים בשירות הסדיר, לפחות אני. וואלה, מעניין, היה לכם חרדים שהיו שם? בטח, יש המון חרדים, זה שלב ב' קוראים לזה, זה בעצם סוג של שירות לאומי, שהם עושים בתוך הצבא, ממה שהצלחתי ככה פחות או יותר להבין, אבל הם עושים טירונות, הם עושים איזה... זה גם תחת צה"ל, בסוף זה תחת צה"ל. תחת צה"ל. וואלה, מעניין. זה בדרך כלל חבר'ה שכבר מתנדבים במד"א, ואז בעצם הם ממשיכים את השירות שלהם במד"א, הם עשו המון מילואים. וואלה, אז מה הסיבה שזה דווקא חרדים? כי פשוט גם יש הרבה חרדים שמתנדבים גם ככה במד"א, וזה גם פתרון טוב בשבילם כן להתגייס באיזשהו אופן. כן, כן, אני חושב שהיה רצון מאוד גדול בסוף בכל האוכלוסיות בארץ להתגייס ולתת פה איזה יד, וכל אחד ברמתו וביכולתו. ומד"א זה מסגרת שכבר הם מכירים, הם יודעים את ההתנהלות, הם מבינים איך הדברים עובדים. יש גם המון לגיטימציה למד"א, כאילו בהשוואה לצה"ל. כאילו בחברה החרדית מד"א זה נחשב קושר, כמו שאומרים, זה סבבה להתגייס לשם. בסוף תחשוב שהוא חוזר עם מדים של מד"א הביתה. נכון. אוקיי? הוא מסתובב עם מדים של מד"א, אין שום סממן צבאי, ולהפך, אפילו המד"א זה סוג של וואסח. כן, כן. כלומר, הוא מגיע ויש דרגות. כאילו, אני לא מכיר את מד"א, אני לא מתנדב במד"א ביום יום שלי. אבל אתה רואה את ההיררכיה שבנו במד"א, אם זה מדים ודרגות, וככל שאתה נותן שעות יותר, אתה מתוגבל ברמה, כאילו אתה רוצה לצבור יותר ותק, ויש כזה איזה פזם כזה, זה מעניין, ואם אתה מקבל הרבה, אז אתה יוצא לעוד קורסים, ואתה יכול לקבל אופנוע ככונן מהבית. אתה אומר, זה אפילו יותר מעובר מסך בחברה החרדית, אלא אפילו יש בזה משהו שזה כאילו נראה טוב, כאילו זה נראה טוב שמישהו בא ומנדב במד"א. וגם זה, בסוף זה הרבה אקשן. כן. הרבה מאוד אקשן. כאילו, אתה נחשף החל מלידות עד להצלת חיים פרופר, כן? כלומר, הייתי לא באחד מהמקרים שממש הצלנו חיים, שזה שונה מאוד
מהחובש קרבי שהייתי בצבא, כן? כי... אתה מדבר בזמן המילואים שלך. בזמן המילואים, בטח. כי במילואים, בסדיר אתה בסוף לוחם. אתה פחות מתעסק בתחומים של רפואה, אתה חובש. יש לך את הפקל שלך, ובמידת הצורך אתה מתפקד כחובש, והיו מקרים, כן? אבל פה אתה פרופר רפואי. כלומר... זה כל מה שאתה עושה. נכון. יותר מזה אני אגיד לך. הגענו לזירת אירוע שהייתה נפילה, והיו שם גופות, ולא נגענו בגופות, כי זה לא התפקיד שלנו. כלומר, אנחנו מתעסקים בלהציל חיים. ברגע שאין שם אין חיים להציל, כן. ברגע שפרמדיק קבע מוות, אז זהו, אז משאירים את זה לזקה. התפקיד שלנו זה כמה שיותר מהר, בעצם לפנות לבית חולים. אגב, נקודה ככה מעניינת, לא כל כך קשורה, אבל ככה סתם חשבתי שמעניין לספר, זה שהיה ניסוי, זה לא באמת ניסוי, אבל היה סיפור מעניין בדרום אפריקה. Okay. בדרום אפריקה זה בעצם מחולק ממש לגטאות. העשירים, שהם ממש מאחורי חומות, והעניים מהצד השני, שזה עניים עם פשע ברמה מאוד מאוד גבוהה, ברמה שאם אתה נוסע לשם בערב, אסור לך לעצור ברמזורים. אתה חייב להמשיך לנסוע, כי זה באמת... שודדים אותך. זה, יותר משודדים, זה סכנת חיים. וואלה, אוקיי. ושם בעצם היו אמבולנסים לעשירים ואמבולנסים לעניים. בהגדרה. בהגדרה. אוקיי. אמבולנסים לעשירים, היו אמבולנסים מפוארים, עם הרופאים הכי מדופלמים שיש, עם הציוד הכי מתקדם שאפשר, והאמבולנסים של העניים היו גרוטאה כלשהי עם צ'קלקה, שבקושי עם ציוד רפואי, שבעצם מה שהם עשו, לקחו פצוע, זרקו אותו מאחור לתא מטען, והטיסו אותו לבית חולים, ובעוד שהאמבולנס של העשירים היה... הרופא המטפל בפצוע. בית רפואה על גלגלים. ממש, נותן לו דם אם צריך, ופותח לו וריד, ומכניס לו את התרופות, ומבצע פעולות כירורגיות אם יש ככה צורך, וגילו שבאופן כאילו לא פרופורציונלי, אחוז התמותה בקרב האמבולנסים של העשירים היה גבוה ברמה פסיכית. וואלה. אוקיי. והמסקנה משם, שזו גם מסקנה אגב שמטמיעים היום במד"א, ומעריך שבעוד ארגוני הצלת חיים בעולם, שהמטרה, המקום הכי נכון לפצוע או לחולה, זה בית חולים. כלומר, וואלה. כמה שיותר להעיף אותו מהר, כמה שפחות לא לפתוח ורידים, בעוד שכחייל, חובש, זה הדבר הראשון שאתה עושה, אתה רואה פצוע, אתה מאוד מהר מחפש את הווריד שלו, כן? טוב, יש פה איזשהו גם שיקול שבתור חובש, אתה לא יודע מתי הוא מגיע לבית רפואה, כי אתה לא יודע מתי הוא יגיע לבית חולים. אתה עכשיו צריך לקחת נקודת הנחה שיכול להיות שעכשיו שעה, שעתיים עד שמפנים אותו, בזמן שבעורף, אז באמת אתה יודע שאם אני זורק אותו עכשיו לתוך האמבולנס, תוך 10 דקות הוא נמצא בבית רפואה ומטפלים בו. נכון, זה גם נכון, אתה גם לא צריך עכשיו לתת איזה חיפוי תחת אש, ויש כבישים, אתה יודע שיש בית חולים, אתה יודע גם לאיזה בית חולים אתה מפנה, ויותר מזה, אתה גם מקבל עדכונים כל הזמן בשוטף. לאיזה בית חולים לפנות, במידה שיש אירוע רב נפגעים, כדי שלא יהיה עומסים, אתה מגיע לבית חולים, הדברים רצים, לצערנו, אנחנו למודי מלחמה ולמודי התנהלות עם פצועים. כן. מה אתם כן עושים בכל זאת, אבל? כאילו, יש איזשהו מינימום, חסימת עורקים, כאילו, יש איזשהו מינימום שאתה עושה בשטח, מן הסתם. קודם כל, אתה עוצר שת"דים, אוקיי? שת"דים זה שטפי דם, זה הדבר הראשון שאתה עושה. לפני הכל, אתה מגיע, אתה עוצר. שטפי דם, אנחנו מדברים על פגיעה שעיבוד הדם יכול לגרום למוות, אוקיי? כן. כלומר, לא דימומי הראש, שמשם אתה לא יכול למות, אלא עורק שנפגע, פגיעת ירי כזאת או אחרת בגפיים, זה בדרך כלל, כי בחזה אין לך יותר מדי איך לעצור, או אפילו בבטן. וקיבוע, אם צריך, אם זה תאונת דרכים או משהו בסגנון, המסע לאמבולנס, זהו, ובאמבולנס עצמו, אם צריך קצת, אתה מאזן אותו, נותן חמצן, אבל בעיקר כמה שיותר מהר. אבל כן, היום הגישה היא כמה שיותר לפנות מהר. סתם מעניין, בדרום אפריקה זה משהו שעדיין קיים? כאילו זה עדיין ככה מנהלים או אתה לא יודע? אני חושב שלא. זה משהו ישן יותר. זה סיפור כאילו שצבר תאוצה, כי כאילו... למדו ממנו ושינו את הנהלים. כן, כי בסוף בית חולים הוא באמת המקום הנכון לפצועים.
וואלה, מעניין, ממש מעניין. אז זה ההתנהלות לגמרי מבחינתכם, ככה אתם מנהלים על פי נכון, זה תורת לחימה שונה. כלומר, פה זה לא לחימה, זה יותר רפואה, אבל זה שונה מאוד מלהיות חובש צבאי. כלומר, אתה ממש לומד איך להיות חובש עורפי, אני קורא לזה, מד"א. ואתה פוגש המון אנשים. באמת, המון אנשים, ממש מרתק. כלומר, אנשים עזוב שלא היית פוגש, אתה גם, כאילו, אתה ישן איתם באותו חדר, אתה מבשל איתם, אתה מגיע איתם, כאילו, יש לך נסיעות לפעמים, אם זה באמבולנס, יוצא לך להכיר אנשים שלא היה יוצא לך ככה ביום יום, ולי באמת היה ככה הזדמנות מעניינת, הכרתי, כל פעם הייתי יוצר שיחה עם אנשים, גם כי אני אוהב לדבר עם אנשים, אני אוהב להכיר, בטח אנשים שככה שונים ממני, שמגיעים מרקעים שונים, תמיד יש איזה מכנה משותף, כזה או אחר. ויצא לי להכיר, אני אספר קצת על עצמי, אז אני בעצם, יש לי חברה שמספקת שירותי הוראה. שירותי הוראה פרטית, התחלנו במתן של שיעורים פרטיים, והיום אנחנו בעצם עובדים עם עמותות, מועצות, בתי ספר, בעצם מספקים שירותי הדרכה, הוראה, חוגים, כאלה ואחרים. ובמילואים פגשתי בעצם בחור, שגם הגיע מהתחום. הוא מנהל בעצם רשת של מתנסים בארץ. ודיברנו בעצם על הפגיעה המטורפת שהתלמידים בישראל חווים לאור הקורונה, ולאור המלחמות החוזרות ונשנות. שזה מאוד מאוד קשה, זה פיתח המון לקויות למידה אצל המון תלמידים. אני אעצור אותך, זה מזכיר לי שאתה, נראה לי זה היה בקורונה, לא במלחמה, נכון? שאתה בקורונה התחלת בעצם משהו שהיית נותן שיעורים פרטיים, או שיעורים בקבוצות, שהיית עושה משהו שהאנושים, אתה תזכיר בדיוק מה זה היה, שאתה גם ניסית איכשהו לעזור בנושא. אז אני בכלל מגיע מתחום אחר, אני בכלל מגיע מתחום הייטק, אני מהנדס, אבל בקורונה, וגם כהיותי סטודנט, אז התחלתי בעצם להעביר שיעורים פרטיים, כי זו היה הכנסה מעולה, והתחברתי לזה ואהבתי את זה, והייתי טוב בזה. ומשם זה בעצם לאט לאט התפתח. בשלב מסוים, אני זוכר שישבתי עם אבא שלי, ואמרתי לו, תשמע, יש ביקוש מטורף, אבל כאילו בסוף יש לי 12 שעות ביום. ואז ככה באמת הגיע הרעיון של ללכת וליצור צוות מקצועי, שאני יודע שבאמת ידע להעביר את החומר בצורה טובה, ושלא רק מכיר את החומר, אלא גם יודע להתחבר לשיטה שהתלמיד צריך בעצם לקבל את הידע. אני לא הכרתי, אני לא מגיע מהתחום הפדגוגי, אבל לאחר מכן הבנתי שקוראים לזה הוראה מותאמת, הוראה מתקנת, שזה ממש הסמכה מקצועית של איך אתה יושב עם תלמיד, רואה באיזה סגנון הוא קולט את החומר, קולט איפה הפערים שלו, ופשוט מלמד אותו בדרך הזאת. אז היה לי תלמידים שהייתי מלמד אותם בקצב מאוד מאוד מהיר. כי הקצב הזה זה כמו לראות סרטון על מהירות של פלוס 2, של כפול 2. אין לך זמן לא להיות כאילו קשוב. הקצב הוא כל כך מהיר שהמוח שלך מסוקרן מזה, אז אתה מצליח בעצם לתפוס את עצמך. אתה גם מרגיש שאם אתה מפספס שנייה, אז פספסת משהו חשוב. בדיוק. יש תלמידים שהבעיה שלהם היא בכלל אחרת. הבעיה שלהם זה שאין להם ביטחון. אוקיי? כן. להפתעתי זה בדרך כלל אפילו אצל תלמידות. זה עניין של ביטחון. ואז אתה עובד בעיקר על הדבר הזה, כי היא יודעת את החומר. היא יכולה להיות מקום ראשון בכיתה, היא פשוט אין לה ביטחון. אז אתה כל הזמן דוחף אותה, שנייה להאמין בעצמה, ולא לקבל ממך את התשובות בכפית, אלא לסמוך על עצמה יותר ויותר. כלומר, זה הרבה יותר מרק ללמד את החומר, זה הרבה יותר לגרום לתלמיד להבין איך לנצל את החוזקות שלו, כדי לתפוס את החומר בצורה טובה יותר. כי באיזשהו מקום בעצם זה להבין מה הבעיה באמת, כי הרבה פעמים, כמו שאתה אומר, הבעיה זה לא שלא יודעים את החומר, או שלא מצליחים להחזיק את החומר, אלא שיש איזשהו משהו שמפריע להם להבין את החומר. ולא החומר הוא הבעיה, זה לא שהתוכן הם לא מצליחים להבין אותו, אלא שיש סיבה שאותה צריך לפתור, כדי שהם יצליחו להבין את התוכן. כן, והיום זה, עוד פעם, זה ככה מושגים שאני, עם הזמן מתחיל להיכנס לתוך העולם הפדגוגי, ולהבין
יש הגדרה מדויקת, אז לצורך העניין, פה קוראים לזה פשוט אסטרטגיית למידה. שאסטרטגיית למידה היא שונה לכל תלמיד. יש תלמידים שדווקא לומדים מעולה בזום, יש תלמידים שלומדים בכיתה דווקא גדולה, יש כאלה שצריכים לשבת מקדימה, זה מאוד מאוד משתנה. אז זה מה שבעצם אתה התחלת לעשות. אז אני התחלתי לעשות את זה בדיוק, ולאט לאט זה ככה, זה התפתח, ואשתי נכנסה גם לעסק, היא מגיעה מתחום החינוך. אז היא היום גם מנהלת בפועל, וגם היא היועצת הפדגוגית. אז היא ככה מטמיעה את האג'נדה שלה. ואיפה זה פוגש אתכם בזמן הקורונה? היה בטח קפיצה גדולה, שאנשים רצו עכשיו עזרה ותמיכה. אז קורונה, בעצם כל הלימודים עברו להוראה מקוונת. זה היה שם עוד יחסית בחיתולים. כי ממש סיימתי את התואר, פחות או יותר שנה לפני. אז כן, אז היה ביקוש מאוד מאוד גדול לשיעורים מקוונים. דווקא בזמן המלחמה, זה היה יותר מעניין, כי כבר במלחמה היה לנו, נקרא לזה, צבא של מורים. בעצם המון אנשי מקצוע, תותחים, שאני ראיינתי באופן אישי, ושאני יכול לחתום שהם ידעו להעביר את החומר בצורה באמת מיטבית. ובתחילת המלחמה היה קטסטרופה אחת גדולה, ואחת הקטסטרופות הכי גדולות היו בעצם מערכת החינוך. כי במערכת החינוך לא היו בתי ספר. עזוב שנייה את הצפון ואת הדרום, ששם לא היו מסגרות גם עוד הרבה אחרי. כן. אבל בכל הארץ היה בלגן אחד גדול. כולם היו כל היום במקלטים. אני גויסתי, אני טסתי חזרה לארץ, במיוחד קיבלתי צו 8 שהייתי בחול, מצאתי את הטיסה הראשונה כאילו, ופשוט טסתי חזרה עם הילדים והאישה לארץ. ואמרתי, טוב, יש לי פלטפורמה הרי, יש לי את כל מה שצריך כדי לעזור פה, כדי לתת שנייה מעצמי. ובעצם הקמתי מיזם. קראתי לו בית ספר חירום. שלחתי הודעה לכל המורים שלי. חבר'ה, אני מקים מיזם התנדבותי, ללא עלות, לתת בעצם מענה לכל המפונים, בגדול לכל תלמידים שרוצים בארץ טיפה הפוגה שנייה מהטירוף הזה שמסביב. זה השנקל שלי שאני בעצם יכול פה לתרום מהאמצעים שיש בעצם לחברה. והקמנו מיזם יפהפה שרץ במשך 60 יום, מהשבוע השני למלחמה, שזה היה בטיל, ממש ישבתי והקמתי עמוד וכל מה שצריך אוטומציות וממש מערכת כדי שהדברים ירוצו, ובעצם היו בכל יום 3 שיעורים על כל התחומים, החל מביולוגיה, אנגלית, מיינדפולנס, יוגה, פשוט בעיקר כאילו גם לתת לאנשים תעסוקה, כאילו לתת לילדים מה לעשות, כי זה היה אחת הבעיות הכי קשות, שפשוט לא ידעו מה לעשות, כאילו אנשים ישבו בבית. ואתה פותח שיעור, ואתה רואה המון ילדים וילדות, יושבים במקלטים, וכאילו, זה מה שהם עושים. אז זה יכול להיות גם שיעור בקנווה, שיעור בבינה מלאכותית, כל פעם בעצם מרצה אחר שהתנדב להעביר שיעור, המרצים מאוד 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 נהנו מזה, כי הם גם הרגישו בסוף, תחשוב, מי שלא הולך למילואים, אז נמצא בבית ורוצה לעזור. בדיוק, כולם רוצים לתת פה איזה יד. ואני בעצם הבאתי להם את הפלטפורמה כדי לעזור. זה היה נהדר. ושם זה ככה באמת בא לידי ביטוי. במשך, כמו שאמרתי לך, 60 יום. מדהים. זה רץ, ואחר כך כבר הבתי ספר חזרו לעצמם, אז כבר היה פחות צורך. אז כן, אז ככה... מדהים. עצרתי אותך באמצע, היית באמצע לספר על הבחור שמנהל את הרשת בתי ספר, ופשוט נזכרתי בזה, ועשית איזה משהו גם על המלחמה. זה הקטע של פודקאסט, מתגלגלים מנושא לנושא. כן, כן, לא, גם מה שאמרת את זה, נזכרתי בזה, שזה היה, לא, גם בזמנו דיברנו על זה הרבה, שזה גם הצליח, כאילו זה הצליח, זה היה ממש, מצאת את עצמך במקום הנכון, בזמן נכון, כי היה לך את הפלטפורמה לגמרי, והיה לך את המורים, וכולם זרמו, וזו היה גם תקופה שכולם רצו לתת באמת מאוד, וזה היה ממש צורך, כאילו היה ממש קושי, אני גם מרגיש שצריך בתור הורה, למרות שאני ירושלמי, אבל כאילו פחות, אבל בכל זאת זה היה מורגש, שכאילו, טוב, כל הילדים בבית, אי אפשר לעבוד, אי אפשר לעשות כלום, ומה עושים עם הילדים? זה היה אחלה דבר. כן, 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 לגמרי.
אז באמת, אם אנחנו חוזרים ככה לסיפור של אותו בחור, של בעצם מנהל של רשת מתנסים, אז דיברנו על הדברים, סיפרתי לו על המיזם הזה שעשינו. הוא סיפר לי בעצם על ככה, איך הם מנסים לקדם מהצד שלהם, את כל התחומים האלה של מתמטיקה ואנגלית ומקצועות ליבה. עבור תלמידים, כי אנחנו עכשיו, אני אומר את זה הרבה, אנחנו עכשיו רק חווים את הבעיה, אנחנו נראה את התוצאות בעוד 5 שנים. אתה מדבר של המלחמה, כאילו ההשפעות של המלחמה. ההשפעות של המלחמה על תלמידים. שזה לאו דווקא רק, האם יש להם ציון טוב בבגרות. זה לא רלוונטי, זה שטויות, בסדר? בסוף זה, מה אתה לומד בבית ספר, מה אתה לומד באוניברסיטה. הרי הסיכוי שתעבוד בתחום שלמדת בתואר הוא אפסי. אלא אם כן למדת רפואה, וגם שם, ככל הנראה, כאילו, את מה שאתה באמת צריך לעשות ביום יום, אתה תלמד פשוט בפרקטיקה שם. בהתנסות, כן, בדיוק, בהתמחות. ובעיניי מה שבאמת לומדים זה איך ללמוד. זה איך לקחת חומר, איך לאבד אותו, איך לזכור אותו, איך לפתח בעצמך את שיטת הלימוד שנכונה לך. אני יכול לספר על עצמי שאני לא נקלט לי כלום מהרצאות. אני יכול לשבת בהרצאה, ואני לא משנה כמה הרצאה תהיה מעניינת, אני פשוט מאבד ריכוז. לא מגדיר את עצמי כבן אדם עם בעיות קשב וריכוז, אבל זה פשוט לא דרך שאני יכול ללמוד ממנה. מצד שני, תן לי לשבת ולקרוא חומר מקוצר ומתומצת, וזה ייכנס לי בצורה נהדרת. אז דיברנו ופטפטנו, ואתה גם בסוף מתחבר גם ברמה האישית, כן? ובסוף זה הוליד בעצם שותפות לחוזה בעצם של 2 שאנחנו מספקים שירותים של הוראה פרטית לרשת הזאת, לאיפה שצריך בעצם מתגברים. ויצא עליי באמת כתבה בוויינט, עליי ועל עוד כמה מילואימניקים בעצם שסיפרו ככה אני סיפרתי באמת שמילואים זה בסוף אירוע של נטוורקינג. כלומר בסוף אתה רואה אנשים, אתה רואה יזמים, אתה רואה מנהלים בכירים, ואתה יוצר קשר, אתה יוצר קשר אישי, שביום יום איפה יבוא ויצא לך לשבת עם אנשים כאלה, זה פחות קורה. כן, כלומר, כן. מילואים אפשר, יש הרבה... כמו לינקדין, אבל כן, ברמה האנושית. בדיוק. זה באמת, זה נטוורקינג לכל דבר, כן? כן. אתה לא יכול לדעת מאיפה יצוצו לך הזדמנויות, אתה כן יכול להיות תמיד עם האנטנות פתוחות, ותמיד מוכן ומזומן לאירוע כזה ואחר שיגיע, ופה פשוט זה באמת הגיע ככה ממש משמיים. אתם רצים על זה כבר? זה התחיל? הפרויקט כבר התחיל? זה כאן, זה עכשיו אנחנו מתחיל לרקום אור וגידים, יש המון ביקוש, ככל שהתחלתי להיכנס לתחום הזה יותר ויותר, הבנתי עד כמה יש היום בעצם ביקוש לכוח אדם איכותי, לתחומים של הוראה. לא מזמן ראיתי מכרז גם על העולם החרדי, שמחפשים שם מדריכים, מורים פרטיים, לתחומים של מתמטיקה ואנגלית, כי בסוף זה ככה, גם המורים של מערכת החינוך, הם לא נשארים שם. אני הרבה פעמים קולט אותם אצלי, כן? כמורים בצוותים שלי, אבל הם לא מתוגמלים. מאוד מאוד קשה להם לעבוד עם מערכת בירוקרטית שלא מביאה לידי ביטוי את הרצון שלהם כאיש חינוך, לבוא ולהטמיע את האמונה שלהם. אז בכלל, מערכת החינוך היא בקריסה, כן? כן, כן. ממש רואים את זה יותר ויותר. אתה מרגיש שהיה יותר ביקוש מאז תחילת המלחמה דווקא למורה פרטיים? כאילו אנשים הרגישו יותר את הצורך פתאום בזה שטוב, מערכת החינוך באמת לא מצליחה לתת מענה, בין אם זה עם ביקורת על מערכת החינוך, או בין אם זה לא עם ביקורת ופשוט מתוך המציאות, אבל שבסוף אנשים מרגישים שצריכים לתת מענה לילדים שלנו. כן, זו נקודה מעניינת. כי בסוף בוא נזכור רגע, בסוף שיעורים פרטיים זה לא מוצר שכל אחד יכול לקבל. זה מבחינה כלכלית, אתה מדבר. מבחינה כלכלית. זה די חינוך לעשירים הייתי קורא לזה. כן.
ובאופן ודאי, למי שיכול להרשות את זה לעצמו, מרשה את זה לעצמו, ואפילו מרגיש חובה לתת את זה לילדים שלו, בטח אחרי כל הפגרות וההפסקות והמלחמות, לילד זה מאוד קשה. לילד בטח, כאילו, שמגיע ילד בכיתה ג' שעדיין לא יודע לקרוא ולכתוב, כאילו... יצא לך לפגש עם דברים כאלה. ברור, זה לא בשמיים. או ילד שכאילו עבר מהצפון, וגר היום, הוא נבד עם ההורים, והם גרים כאילו בחול, כי פינו אותם, אז דווקא לפעמים יוצא שהמורש הפרטי שלך מזום נשאר איתך יותר בקביעות מאשר הבתי ספר שאתה עובר כל חודשיים. נכון. כי אותו מורה פרטי מההתחלה זה דווקא נותן מקום של ביטחון, של בית קצת. נכון. יש לנו הרבה חבר'ה בעצם שעושים רילוקיישן. אנחנו מעניקים להם סוג של בית ספר דיגיטלי. החל מרמת הקריאה וכתיבה, מורה לאנגלית, מורה למתמטיקה, ממש כל מה שהוא צריך. אבל שוב, זה מותרות. לא כולם יכולים להרשות את זה לעצמם. ומה שקרה זה שהבינו את זה בהרבה עמותות ובהרבה מועצות, ובעצם הם מסבסדים לתלמידים. כלומר, הגוף, המועצה, העמותה משלמת לנו ישירות, והתלמיד משלם איזה סכום סמלי רק כדי דמי רצינות. ולי היה חשוב גם ללכת לפרויקטים כאלה, כי בסוף אתה גם מנגיש את המוצר שלך לאנשים שהם בפריפריה הסוציו-אקונומית או בפריפריה הגיאוגרפית, כן. מבחינת החברה. זה גם מה שבעצם קרה פה במילואים, שזה היה איזשהו סוג של שיתוף פעולה מבחינה זאתי, או שזה רק היה מבחינה טכנית יותר? לא, זה גם, זה רשת גדולה שמעניקה בעצם, זה רשת של מתנסים, בתי נוער, שמעניקה באמת להרבה תלמידים, ויש יותר ויותר ביקוש מטעמם, אז הם ככה חיפשו באמת גוף מסודר, מאורגן, שידע לקחת את זה כפרויקט. וגם המורים שלנו, כן, בסוף עושים את זה גם ברמת איזה שליחות, זה מאוד מספק. כן. מאוד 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 מספק. כלומר, מקבל הרבה פעמים שיחות ממורים, יש בעיניים, וואי, תקשיב, אתה לא מבין איך היה שיעור, ואיך הם מתקדמים, ואיזה כיף לראות, שתוך חודש כבר עשינו... כן. וגם בסוף זה למידה על סטרואידים, כן? כי כשאתה לומד בצורה שהיא הרבה יותר פרטנית, אם אתה משווה את זה ללימודים בבתי ספר, שהקצב שם הוא כל כך איטי יותר, כי יש 30 תלמידים, והשיעור הוא 45 דקות, ויש הפרעות, ויש מבחנים שנייה שצריך, ויש יש כל כך הרבה השכות. כן, ברור, אני רואה את זה בבן שלי, שהוא רק בכיתה א', וכבר זה מאוד מאוד מורגש אצלו, שהוא חוזר הביתה, והוא כבר יודע לקרוא ולכתוב, והוא מתקדם מאוד, והוא קורא בקצב יותר מתקדם משאר הילדים שגם יודעים לקרוא ולכתוב, וזה באמת אחד הקשיים, שאתה אומר לך, טוב, אולי זה גם נראה, יש פה התלבטות גם בתור הורה לפעמים, כי אם אתה לוקח את זה בשביל ילד שמתקשה, אז נראה לי שזה יותר מתבקש, אבל דווקא בשביל ילדים שכן מתקדמים, כאן אתה אומר שגם אליהם זה פונה, מצד שני יש איזו התלבטות בתור הורה, ברמה האישית, שאני חושב האם אני רוצה לקדם את הילד שלי בקצב שמתאים לו, אבל זה יגרום לפער עוד יותר גדול עם הבית ספר, או שמצד שני לא. וגם יש פה איזו שאלה בחינוך פרטי. נכון, נכון. הרבה פעמים גם התלמידים החכמים ביותר הולכים לאיבוד דווקא, במסגרות של בתי ספר. כי הם מבינים הרבה כל כך מהר את החומר, והקצב בכיתה הוא כל כך איטי, אז משעמם להם, אז הם מפריעים. כן. אז הם לא מגיעים לכיתה. אבל אתה חושב שמורה פרטי זה פתרון הדבר הזה, או שדווקא אולי לא בהכרח? לא, כי בסוף בבית ספר אתה גם לומד, אתה רוכש הרבה מעבר. כמו שאמרתי שבסוף אתה לומד איך ללמוד. כן. מורה פרטי, בסוף זה פלסטר, זה פתרון זמני. לא, אז לא בתור לקחת ילד להוציא אותו מבית ספר למורה פרטי, אבל אתה חושב שדווקא התוספת לילדים האלה, זה יכול להוסיף להם עניין, שיש להם מקום שדווקא שם הם כן יכולים להתפתח בקצב שלהם, בהשוואה לבית ספר, או שזה יגרום דווקא ליותר נזק, כי הם ירגישו עוד יותר את הפער? זו נקודה מעניינת. אני חושב שזה קשה להחליט באופן גורף, זה מאוד אינדיבידואלי. יש הרבה ערך בסוף לחברה בבית ספר, יש הרבה ערך באופן כללי, למסגרת, למחויבות, בעולם אחרי. כן. כי בסוף יש מסגרת, וגם אחר כך יש בעבודה שהוא ילך ויעבוד, יש מסגרת. הצבא זה סוג של מסגרת. יש איזה משהו שהוא כן בריא,
ברור שמורה פרטי זה בוסט. כן. זה בוסט לכל תחום. אם זה לרכישת שפה, ואם זה ללמידת מקצוע מסוים, כי מורה פרטי טוב, כן. ואני שם פה את הדגש על טוב, כי זה בסוף העבודה שלי. לאתר את המורים שבאמת טובים. ומורה טוב זה מורה שתוך שיעור יראה איך אתה חושב, ייתן לך לחשוב, לא יסביר לך את החומר, כי להסביר את החומר זה לא החוכמה פה. כן. יראה בדיוק איך אתה ניגש לשאלה, איך אתה קורא, מה דרך השיבה שלך, ושם הוא יתקן את זה. כלומר, הוא ילמד אותך לדוג, והוא לא ייתן לך את הדג. כן. רגע, ותגיד לי שנייה, מה הגודל של הצוות שיש לכם עכשיו? כאילו, מה הגודל של הפרויקט? כמה מורים אתה עובד איתם בערך? ככה, בול פארק, כמו שאומרים. זה רחב, כן? כי זה הרבה פעמים פרויקטלי. כלומר, יש מורים שעובדים בשוטף, ויש מורים שעובדים פר פרויקטים, אבל אנחנו מדברים על כמה מאות. כמה מאות? זה ממש גדול. כאילו, אם אתה רוצה, אתה יכול להתמודד גם עם פרויקטים מאוד גדולים כרגע, של כמות תלמידים מאוד גדולים. כן. אנחנו כבר עכשיו ניגשים למכרזים ככה מול עיריות, ובעצם לתת מענה מקצועי. ומה התחומים? אז יש איזשהו דגש מסוים לתחומים מסוימים, או שאתם באמת מוכנים לגעת בהכל? פעם היית שואל אותי, הייתי אומר לך הכל. כן. החל מרמת הכנה לכיתה א', עד רמת אקדמיה. אבל לא רק זה, גם בנושאים, כאילו יהדות ומדעים ופילוסופיה לא. אז זה בעיקר בתחומים שהם, היום שיש בהם צורך. התחומי דגל הם הוראה מתקנת, שזה בעצם שיטת לימוד, בעברית, בחשבון ובאנגלית. שפה אנגלית זה מקצוע שביקוש מאוד מאוד גדול בכל שכבות הגיל, יש לנו תלמידים גם בני 4. וואלה. כן. שרוצים חוג, אמא רוצה חוג לילד שילמד אנגלית. ומן הסתם גם אנשים בני 25 שהחליטו שהם רוצים ללמוד אנגלית. ברור, וחבר'ה שרוצים אנגלית עסקית. כן. בסדר? מנהלים שרוצים אנגלית עסקית, כי הם עובדים בחו"ל הרבה. תחומים של מתמטיקה, כמובן, חשבון, מתמטיקה, לשון, פיזיקה, זה בעיקר. כן. כל השאר, שזה ספרות, היסטוריה, גיאוגרפיה, כימיה, ביולוגיה, אזרחות, אמרתי, זה ככה מקצועות שפחות, יש להם ביקוש, יש מדי פעם, אבל פחות. כן. ובסוף, אין מה לעשות, כמודל עסקי אתה חייב להתמקד בתחומים שבהם יש יותר ביקוש, כמובן. כן. תשמע, נשמע מדהים, ממש. בסדר, אני מאחל לך בהצלחה, אחי, שרק ילך ויגדל, שתצליחו בו מכרזים, וגם שבאת עושים, אתה יודע, תקימו בית ספר דיגיטלי היום. כן. רחוק קצת. נראה איפה זה